בוסתן חיית הוא אזור פסטורלי המשתרע למרגלות הר הכרמל בחיפה. המקום מוזנח כבר שנים רבות, ולאחרונה מקדמת עיריית חיפה תוכנית לשימור הבוסתן, אשר תביא בין היתר להריסת שכונת המגורים הסמוכה. אנחנו נמצאים כאן קרוב ל-100 שנה. אני ועוד 50 נפש, שאנחנו עכשיו מאוימים כאילו בפינוי המקום או הריסת הבתים. והקרקע הזאת שלנו, אנחנו הבעלים, אנחנו היורשים מהסבא שלי. על אף איום ההריסה המרחף מעל ראשם, התושבים דווקא מברכים על תוכנית שימור הגן, אך דורשים שבתיהם לא יהרסו ויהיו חלק מתוכנית השימור. למה שלא ישמרו את הבתים שלנו, כמו שרוצים לשמור את הבוסתן עזיז חיית? למה שלא ישמרו את הבתים שלנו, שחלק מהשימור? בקשות התושבים לתכנון חלופי באזור נדחו על ידי הרשויות, והנושא הגיע לפתחו של בית המשפט. אנחנו היום בשלב של לאחר קידום תוכנית בפני הוועדה המחוזית, שבגינה הוגשה התנגדות, נדחתה. הגשנו בקשה לבקשת רשות ערעור בפני המועצה הארצית לתכנון ובנייה. לצערי, גם בקשה זו נדחתה, והיום אנחנו בפני בית המשפט המחוזי לעניינים מנהליים, על מנת להביא צו שיחייב את המוסדות, העירייה, הוועדה המחוזית, לדון שוב בתוכנית היזומה במקום.